אני מאז אני... הפסוק יאיתיו חשמנים מיני מצרים פוט תריץ ידיע לאלוהים היה בחום אני מצליח לא, תמיד זה היה ככה. ובזכותו זכינו לחגוג החנוכה. רבותיי, כל המבנה הזה, לא המבנה, כל המצבה, הקבר, המבנה הזה, הוא חדש. וכשאני אומר חדש, אמרתי קודם 20 שנה, יכול להיות שטעיתי, וזה 30 שנה. אתם יודעים מה? לפני 40 שנה לא היה פה כלום. זאת אומרת, זה היה מבנה, והמבנה הייתה טיפה, הייתה רצפה, היה פתח כאן, זה היה פרוץ בחלק המערבי, וזהו! למה מזוזה יש פה? זה מין, הוא גר פה או משהו? הוא שוחק פה, אני מתיקה. לא, הוא חלק. לא, הוא באמת. כל אחד יכול לבוא ולעשות את זה. כל אחד יכול לבוא. זה עשה מזוזה פה. הגיעו הנה, שלומם ובני ישראל, באו, בנו את זה, וזהו! אז היום כבר מזליטים לראות, ובחנוכה זה, ומתפללים כך, ומתפללים אחרת. בסופו, אני יכולים לקבל. מלא... אבל מישהו קבור פה? עכשיו, אני לא רב, ואני לא פוסק עם מותר, או אסור, או כהנים, או דברים כאלה. כמו שאני לא רופא, ואני לא נותן הוראות בענייני רפואה. אני מציג לכם את הנתון. עכשיו, זה הנתון שאני מכיר. אם מישהו יביא לי איזושהי הוכחה שהיה פה משהו, שהמשהו הזה הוא מתתיהו כהן גדול, אז אני צריך... להסיר את הכובע. להסיר את הכובע ולהסיר אותו, כן. אבל מכיוון שאני יודע שלא היה פה כלום, ואני מכיר עוד כאלה יצירות, תשימו לב, נקודה אחת שאני מתייחס בכבוד במה שיש. אני לא אומר זה כיוון של סוס ושלום הנפלא. או זה, אתה יודע מה. עם ישראל מגיע הנה, עם ישראל מתפלל וכו'. שיחק אומר, עד לפני איקס שנים לא היה פה שום דבר.
היה את המבנה למעלה, אבל לא היה, באותו מרתבה. אנשים לא הגיעו הנה ולא התבדלו. אל תביאו לי, מקובל אחד אמר ש... מקובל אחד אמר, יופי, אנחנו עובדים לפי הנגלה. הנגלה זה אומר תורה, זה אומר משנה, זה אומר מה היה לאורך הדורות, ולא כל מיני דברים שצמחו פה ושם. הארי, שאלה טובה, לא פרק. הארי זה שאלה טובה, אבל היא שאלה לא פרק. הארי לא בא ואומר פה הקבר של פלוני, כי כתוב, אמרו, מסתדר, היגיון. הארי אמר, רבי חיים ויטל כתב, וזהו. אין לי, אין לך? מה, איך מפה אני מתקדם? אני מתייחס למה שהארי אמר, ובזה נגמר הסיפור. אין, אני לא יכול... מה עם רשבי? לא, רשבי... אתה רוצה רשבי? איפה הרשבי כתוב? קבור. איפה הרשבי כתוב? אל תגיד לי, אנחנו יודעים היום. איפה הוא קבור? מי אומר שהוא קבור שם? אני אגיד לך מי אומר, המדרש. אם אתה הולך ואתה בודק את הגמרא, אנחנו לא הולכים על המדרש, אנחנו הולכים על הגמרא. אם אתה הולך ואתה בודק את הגמרא, הוא לא קבור שם. עכשיו אני לא רוצה להאריך פה, אבל תלך ותבדוק איפה הרשב"י קבור לפי המדרש. זה מה שעם ישראל עושה. המדרש הוא מדרש ארץ ישראלי, סיפור מרתק לאללה. אבל אם היינו יושבים בשקט, היינו אומרים, המדרש הזאת זה המדרש, אני הולך לפי הגמרא. לפי הגמרא רשב"י לא קבור במירון, קבור במקום אחר. זה טיפה כמו לא. לא, חבר'ה, לא ברבי. תעשו את ההתקר. קח את התרפים שלי, מה הגמרא אומרת? לא, לא. מה שלא. תגיד משהו כן. תפתח גמרא. זה סימן סימן סימן. בוא. לא יודע אם זה סביק חדשפוך, אבל את ההמון, כי יש פה... מה, אני צריך להביא לך תמורות? היום היא כל טיק-טיק-טיק, אתה מוצא? מה מוצא? אתה מקצר את העבודה? לא מקצר, לא מקצר. כל מיני קודות. רגע, אם נרד פה את העבר שחונות? מה יש לשאר? עושים לעשות חפיות אל תגע, אני אומר לזה, יא. כולם תפילה הוא אמר. הילדים האלה... לא סיכמנו את זה. הבעיה שלי, ואני אומר את זה גם לחגי בן ארצי, שבא ואומר, יעקב חלם את החלום שם למעלה. ואני אומר לו, סדיוס. ואני אומר לו, סדיוס, שעד עכשיו אמרתי, תפסיקו להאמין לו, סדיוס אומר, את אלה, להתפרדיקים, אלף צעדים משם, המקום שחלם יעקב את החלום. יעני 500 מטר. 500 מטר מהכפר ביטין, כנסייה ביזנטית, ועליה מגדל צלבנות. זאת אומרת, את החבר'ה האלה לקחו את אוסביוס ואמרו, הוא אמיתי. אני אומר לו, אה, זה ככה, ואני אומר לך, גבי נרקו, והכפר ביטין כאן, יש ואדי עמוק בין הכפר ביטין לבין הארטיס, או ג'אבר רוטו. אז הוא אומר לי בשקט, ג'אבו, חייך, למקום שאתה מציע, שהוא קבור שם, אוסביוס וכו' וכו', אי אפשר להביא יהודים. זה בשטח בי, וזה על הכביש הראשי, וזה ככה וככה וככה. פה אני מביא יהודים, אני אספר להם את הסיפור בגדול. איתו, אל תהרוס לו. אז רגע, אתה... אמרתי בפאגי, אני, ברשותך. הוא לא פרע שם. לא מולך, בורש ביטי. אמרתי לך, יש שתי תשובות לדבר. תשובה אחת, בוא נבנה את בית המקדש ברובע. קודם כל, אף אחד לא יתנס פה. ואף אחד מכן לא קופץ עליי פה. עליי! עידן ששאל אותי איך זה עשה לוד, זה לוד. זה איך אני יודע שירושלים זה ירושלים. ירושלים בכלל משתיים, אבל זה יום אחד. אלה שירושלים לכם, זה כמו שזה נגדים.
לבנות את בית המקדש והר הבית אני לא יכול, יש שם ערבים וזה ישרוף את כל המזרח התיכון ומיליארד וכך וכך מוסלמים איפה נבנה את בית המקדש? ברובע, נעיף משם את כולם, קוראים לזה היום כל אחד יקבל כפול, פי שלוש, פי ארבע, פי שמונה חמישה שמוצניטים בשומריה קיבלו שק זהובים שהיה חשוב מאוד לפנות את גוש קטיף ולהוציא את זה הוצאתי דברים אצרם או זה מדויר? לא שמונה, אמרת בלי פוליטיקה שבעה, לא שבעה, 12 בסדר? אז אנחנו ננפנף את כל היהודים מהרובע, הרובע היהודי שלא יהיו חי המנועות ונבנה שם את בית המקדש, בסדר? שתיקה יאללה אז זה תשובה אחת התשובה השנייה היא התשובה הבאה פעם היה סיור של כל מנהלי המוסדות של בני עקיבא מנהלי ישיבות, מנהלי אולפנות ברשות הרב דרוקמן ואשתו נסענו אותו על כפיים מכביש 60 עד בורג' ביטין דיברנו שם, ראינו שם, הבטחה של הצבא, הכל טוב ויפה אחרי חודשיים אני מקבל טלפון מראש אולפנה שהיה בסיור הוא אומר, תשמע, אתה צריך לעשות לי סדר בראש היינו בשבת בבית אל לקח אותנו חג ברסי למקום שיעקב חלם את החלום הראה לנו, סיפר לנו אמר לנו מה נכון עכשיו הוא ראש אולפנה הבעיה שלי זה לא הראש אולפנה הבעיה שלי זה הזעתותים האלה ששומעים חג הבינארכון יהודי נאה יהודי בעל קריזמה אני אומר לו את זה בפנים אני נותן לו מפות מהמפות שלי של חנוכה בלי בעיה ואני אומר לו מה שאתה עושה אנחנו נצטרך שלושה דורות לתקן את זה כי אם חגי בן ארצי מוציא חוברת שנקראת מגילת החנוכה המגילה שחיכינו לה 2000 שנות 8 פרקים כל יום קוראים פרק אחד כל אחד מבין שהמגילה הזאת כמו המגילות הגנוזות הייתה מוכבדת באיזשהו מקום ומצאנו אותה הרבה פעמים באים אליי ואומרים, אבל במגילת חנוכה כתוב מה זה במגילת חנוכה כתוב? בא חגי בן ארצי, לקח מקור אחד, מקור שני, מקור שלישי והוסיף מדילי, ערבב טוב וזהו, עכשיו אני צריך יש מקורות, צריך ללכת לפי המקורות אז לקחתי 70 חלק, כמה יש פה היום? איפה הכי נוח? 50 50? כמה יש פה היום? משהו כמו 50, לקחתי 50 אנשים היום ואני מקווה שלא החזרתי אותם כשאמרתי להם שאם אני הולך לפי המקורות שלנו ולא שלנו זה לא יכול להיות פה לא פה ולא פה ולא פה דרך אגב זה לא יפגע לאף אחד מכם בדקת נרות ובסוגניות כמה באים לך רגיל וכמה באים אליך? זה שאלה ששאל אותי יורם כהן הוא אומר לי, למה אתה כועס עליי? יורם כהן, שלנו, לא מהשבת. למה אתה כועס עליי? מהיין, מהיין. אמרתי לו, למה אני כועס עליך? בגלל שהלכת על הזבל הזה. בוא, הלכתי, הצגתי רק את עצמי, לא הייתי נציג של אף אחד. אמר לו, לא היית נציג של אף אחד, אז מה אכפת לך מה אני חושב? אם אתה לא נציג של אף אחד, מה מעניין לך מה אני חושב? ואז הוא אומר את משפט המחץ. בוא, מתי עם כל ההדרכות שלך וזה וזה וזה, לכמה אנשים הגעת? אני? אתה קוראים לתוכנית ההיא? אני הגעתי ל2 מיליון, 2.5 מיליון אנשים. כן, ומה מכרת להם? מה מכרת ל2.5 מיליון אנשים? קש, גבבה, וזבל בזין רבתי ובית רבתי ובלמד רבתי אני לא הגעתי ל2.5 מיליון חברים, מה שמטריד אותי זה הילדים שמה מטריד? שמחר הוא יקבל את זה כתורה למשה חגי
או תורה למשה מסיני, ואז הוא יפתח ספר ועוד ספר ועוד ספר, ויראה שזה לא כל כך מסתדר. ואז הוא יזרוק את הכיפה. לא ראינו כאלה, זה לא מתאים לך. למה לא מתאים לך? רבים וטובים זורקים את הכיפה בדיוק בגלל העניין הזה. לא צריך. לא צריך. תמשיך לעגל פינות, הוא יבין שאתה מעגל פינות בגיאוגרפיה וגם בהלכה. כי הוא קטן, הוא תמיד, הוא כחומר ביד היוצר. הראש אישי ולא מעניין אותי. הראש אישי יתגבר על החילופים האלה, זה לא בעיה. הבעיה היא החבר'ה הצעירים. והחבר'ה הצעירים, מחרתיים, אלה ששואלים אותי, אתה כתוב במגילת חנוכה? הוא יגיד שמגילת חנוכה זה המצאה? הוא לא יקבל שזה המצאה. בשביל זה צריך ללמוד חסידות, לא לזרוק כיפה. ולא יקרא את ה... אני מבטיח לך. צריך ללכת לפי הסדר. צריך ללכת לפי הסדר. צריך ללמוד חומש עם רש"י. צריך ללמוד מדרש. צריך ללמוד משנה. צריך ללמוד גמרא. יש לסדר, לא קופצים ישר לחסידות. מי שקופץ ישר לחסידות זה כמו שאתה לוקח אותו אחרי שהוא למד את לוח כפל ושם אותו ב... לא יודע, תואר שלישי. תורת המשחקים. כן, תורת המשחקים, זה לא עובד. לא עובד. לא עובד, זה הולך מדרגה מדרגה. אין קפיצות דרך, זה קשה. כמו שקיבלת, אתה מניע אותו ואין לו מנוע. והאחריות. חסידות זה המנוע. חגי, חגי, חגי. כאב לב למישהו, עכשיו ידע מאוד אותך. הכאב לב, הכאב לב הוא כזה. על מי מפילים את זה? חרדים ערבים? לא משנה. מה לעשות שזה גם וגם, זה לא יאומן. מלחמת השחרור 1948. על הגבעה הבאה, שאנו עומדים אצלה 219 מטר מפני הים, היה מוצב קטן שלנו, לא מוצב כמו שאנחנו רואים היום, אלא זה, כבשו את האזור, ישבה שם איזו ישיבה, חפרו קצת, קרייתי, שיהיה שוחות כאלה קטנות וכו'. בשלב מסוים הירדנים, שכבשנו להם כאן את האזור, הליגיון הירדני היה פה וגם הכנופיות, זה לא מוצא חן ביניהם, התחילו בהרשה כבדה ועברו את הוואדי מאזור הכפר מידיה, עברו את הוואדי, הגיעו הנה, כבשו כאן את האזור, חבר'ה נלחמו טוב, אבל היו 23 הרוגים בסופו של דבר. פתח סוגריים בלילה, שני טבחים זוחלים, מגיעים לאוהל המטבח, כל אחד לוקח את התפילין שלו וחוזרים חזרה. למחרת צה"ל מגיע, כבשנו את המקום מחדש. כבשנו את המקום מחדש, התברר ש 23 חיילים נהרגו, בשטח יש 21 גוויות, ויש עדות שלפחות חייל אחד מה אתה מחפש? נהדר. מי אתה מחפש? לא, לא, לחייל לא קוראים מודי, אבל איפה מודי? מודי פה. מודי? יש עדות לפחות של חייל אחד. שניים. שניים? ריקזון, מופיע פה, אני לא רואה אותו. שאותו חייל בא ואומר... אתה רוצה, אני אוסיף כמה פרטים אם מותר. אז חכה דקה, חכה דקה. אותו חייל בא ואומר, או אותם שניים באים ואומרים, אנחנו ראינו את החיילים הירדנים לוקחים את שני החיילים האלה שלנו שחסרים, מגיעים איתם לגבעה שמדרום לכפר, עד כאן. לוקחים את החבר'ה שכאן, קוברים אותם בנחלת יצחק, נדמה לי. את ה-21. שם, ויש לנו שני נעדרים. אחרי מלחמת ששת הימים, אתה יודע מה... דרך אגב, הייתי איתך עם הלוחמים פה. עם הלוחם, עם גורביץ', עם ישראל גורביץ'. מודי שניר, היסטוריה צבאית. אני עוסק בזה. נתחיל מזה שאנחנו תפסנו את שלוש הגבעות האלו, אחת, שתיים, שלוש, אחרי ההפוגה, בזמן ההפוגה. זאת אומרת, יצרנו עובדה בשטח תוך כדי ההפוגה. ההפוגה הראשונה. ההפוגה השנייה. יוליה. שחרור, מלחמת השחרור.
והירדנים זה לא מצא חן ביניהם, ויום אחד אלה מדווחים מפה, אנחנו רואים תותחים, רואים שמגיעים כוחות ירדניים, הרבה הרבה הרבה, אמרו להם תהיו בשקט, יש הפוגה, לא יקרה שום דבר. וזהו, המפקדה הייתה בבן שמן. מחרת בבוקר הפגזה ארטילרית חזקה מאוד, והסתערות גדולה כשבראש הולך הלגיון, ואחריהם המוני כפריים, המוני כפריים באים אחריהם עם סכים, עם שבריות, לקחת שלל, ומתחילה נסיגה פה, מתחילה נסיגה מהמוצב השלישי לזה, ומפה לשם, ומשם בריחה המונית, מי שיכול היה לזה, ברח לכיוון מה שהיום האמפיתיאטרון, תיאטרון של המגדל התצפית של זה, ולבן שמן. מבוא מודי. לא, לא, יותר הלאה, יותר הלאה. מצפה מודי. אחרי כמה שעות חוזרים, מצליחים לארגן כוח מבן שמן שתופס חזרה את המקום, ומגלים פה 21 גביעות מושחתות שאני לא רוצה לספר, לא רוצה לפרט, אני, כולם מבינים על מה מדובר. מסתכלים מלמעלה על הכפר, ורואים שמוליכים, המונים שם מוליכים שני אנשים, ומאז הם נעלמו, נעלמו עקבותיהם. בסופו של דבר אנחנו תפסנו את הגבעות האלה חזרה, וכאן גם נקבע הגבול, הגבול עבר בוואדי, איפה שאנחנו חצינו שם, וזה היה עד 67. אחרי 67... קו הפסקת האש. הפסקת האש? לא הגבול. לא, שביתת נשק, אני אומר. שביתת נשק, לא הגבול. הגבול עד 67, זה היה הגבול עד 67. זה לא גבול בינלאומי, זה הגבול בינינו ובין ירדן. תראה, גם בשלטים היה כתוב עצור גבול לפניך. לא היה כתוב שם עצור קו שביתת הנשק לפניך. אבל אם אתה מתפלפל. אבל בכל אופן, זה היה עד 67. פה לא היה יער בכלל, היה חשוף לגמרי. ובאמת, היה אוהל מטבח וזה. החבר'ה הללו היו מגדוד 143 של קרייתי, שהם היו זקנים, אני בני 30, 28, 30 ומעלה, הורים לילדים שהחזיקו פה את הקו, וככה, כמו שזה היה. אחרי 67 מנסים לחפש את הזוג, את שני החברים שחסרים, ולא מוצאים אותם. אריה יצחקי היה מעורב בדבר הזה, יחידת איתן. יש איזה קשר שתיקה בכפר הזה בלספר את העניין. אחד הניצולים פה, שהיה במקרה צעיר ובמקרה סופח לגדוד הזה, קראו לו ישראל גורביץ'. והוא עריך ימים, מת מוות טבעי, ואני הבאתי אותו לפה פעמיים, ופעמיים הוא בכה. כי הוא סיפר שאני הייתי בעמדה עם מקלען שהיו לו כבר שני ילדים, וכשמגיעים אליהם ומקיפים אותם, אומר לו אותו אדם, אני כבר יש לי ילדים, אני אחפה עליך, ואתה תרוץ כי אתה עוד לא הקמת משפחה. זה ככה, ופעמיים הוא בכה ממש כמו ילד על האיש הזה, אני לא זוכר את השם שלו כרגע, והוא נמלט. אחרי המלחמה, אחרי מלחמת ששת הימים, היה פה פרויקט ענקי של האמריקאי, של המחנה האמריקאי, יש פה בדרך לבודרוס, שם, והוא היה קבלן מנהל עבודה, ועבדו אצלו המון מקיביה, סליחה, ממידיה, המון ממידיה, והוא יצר איתם קשר, הוא אמר, חברים שלי, שניים חסרים, תעזרו לי. בקיצור, זה התמוסס העניין, אבל הדבר הגרוע שאני לא סיפרת ואני כן רוצה שלעלות, בשנת 75 לערך, הטלוויזיה הישראלית החליטה לצלם את המחזה חירבת חיזה של סמך יזהר, שעוסקת, מי שלא יודע, בגירוש של גירוש, פינוי של תושבים מכפר שהיה ליד אשקלון, חירבת חזזה קראו לה, וזה חירבת חיזה. וכשהטלוויזיה מחפשת לוקיישן, איפה לצלם, איפה יש כפר שנראה כמו הכפר שם, היא מחליטה לעשות את זה פה במידיה, שנראה עדיין כפר אותנטי, בלי בתים מודרניים, בלי זה. וכמה כל זעקה של המשפחות הללו, איך אתם מעיזים להשתמש בהם ולהציג אותם באור כזה חיובי, כאלה מסכנים, כשהם היו הרוצחים העיקריים של החבר'ה שהיו פה. אז זהו, הטלוויזיה הישראלית עיכבה את השידור, אבל היא המשיכה אחרי כמה זמן, באמת שודר המחזה הזה. ביוטיוב? מה לרשום ביוטיוב? ביוטיוב תקיש חירבת חיזה.
בית חיזה, סמך יזהר, סרט, אתה תראה את הסרט כולו. שם... יש מקום... אז השניים האלה עדיין לא עשו את הגופות? יש לכם בית חיזה... זה יחזה, זה יחזה. אבל חיר בית חיזה... כן, אבל השם חיר בית חיזה, אם תסתכל במפות הזה, יש חיר בית חזזה, במקום שהיום שכונת לא ברנע באשקלון, זה שם היה חיר בית חיזה הזה. זה בתוך אשקלון היום. לא יחזה שם. שניים אלה ככה לא מצאו אותם? מה? שניים עד היום לא מצאו. תודה למודי. תודה לשחור, תודה. מה קרה פה? מה זה השחור הזה? השחור הזה, זה פה יש אנדרטאות, שתיים, אחת פה עם השמות, שצילום שלה יש אצל הבחור. זה כבר בערך 10 פעמים שעושים ובאים ומנצים. מי? בדרך כלל אני ידעתי שזה בני דודינו שעוברים פה, הם עוברים פה כל הזמן. פתוח, לא, עברנו גם. נכון, כזה, אבל מישהו לחש על אוזני שאולי זה החברה האלה שפה לא יודע, לא יודע, לא רוצה להגיד לדבר שרה בלי שאני יודע. אבל זה, יש פה צילומים של האנדרטאות האלה, זה חוזר על עצמו כל הזמן, כל כמה חודשים. הגרסה השלישית היא, שמכיוון שמישהו שזה כאב לו, בא ושיפץ בפעם התזיין, שם פה ושם פה, אבל לא קיבל אישור המועצה. אז לכן המועצה... לא מכיר את זה, גרסה כזאת. דרך אגב... זה קצת קשה. דרך אגב, זה קשה, אז אני מוחק, וזה הכי פשוט, כן, בסדר, כולם... יש לי צילומים, כולם צדיקים. שמה שהם עשו בשנה שעברה, הברסלבים, והם ביקשו אישור ממשרד הביטחון. כן, עכשיו. משרד הביטחון אמר, זה פרוצדורה שלוקחת כמה שנים, אז הם שמו, ואחר כך הורידו, כמו ששאבו אומר. אחד מהחללים פה היה בן דוד של פולה בן גוריון. פולה בן גוריון מהבית שלה היא משפחת, תכף אני אזכר בשם שלה, אחד החללים פה. מה? תכף נסתכל. ובפעם אחת באחת האזכרות ראיתי עוד את הבת של בן גוריון מגיעה לאזכרות פה. תן את התמונה. זה של פה. כן, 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 תן את השמות. תן את השמות. או, משפחת... מונבז, מונבז, פולה לבית מונבז, זה בן דוד, קרוב משפחה של פולה בן גוריון, פולה בן גוריון מהבית נקראת מונבז. מונבז, מצאת מונבז? הנה, פולה מונבז. מה שרשום? מונבז. לא הייתה ספרדיה. הנה. מה זה? מונבז, היא לא הייתה ספרדיה. זה שיבוש אנגלי מאונגלז של השם מהשם מהבית. מונבייס זה מונבז. טוב. עלינו על הרכבים, נסענו לנקודה האחרונה כדי להדיף גם שם. תודה לכם. אנחנו מחלקים אותה לשני חלקים. חלק אחד זה מה יש לנו כאן, חלק שני זה הדברים ששם. מה יש פה? כאן יש אנדרטה לזכר בני יישובי אזור מודיעין שנפלו על הגנת המולדת. זה כולל את החרב של חרבי פוריפור, שנמצאת קצת יותר מזרחה, מבוא מודיעין, אחר מתישהו במהלך השנים. תיירת בן תמן זה עדיין בפלטה, חמוצור וכו', נפלט דני. משלט מודיעין זה מה שדיברנו קודם, ה-219 ועוד. תוציא את הבננה מהאוזן ותגביר את הבולי. לפני... בערב סוכות נפטר יהודי בשם איתמר שנבייס, שהיה עמוק במחקר של מערת המכפלה. מכיוון שלפני זה אשתו נפטרה והיא קבורה פה במודיעין, אז הוא נקבר גם הוא כאן במודיעין. מערת המכפלה זה... ומי שהקים... מה זה? מערת המכפלה זה סגור שזה? מערת המכפלה זה סגור. ואי אפשר להיכנס פנימה. אפשר לצאת גם. תקתקי איתוב יסגיב מערת המכפלה, הוא יגיד לך דברים אחרים. יש מקום אחד שאי אפשר להתווכח עליו, זה גזר. מקום
מצאו מכל מסביב לגזר, כתוב גזר, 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 בעברית ויוונית. חום, חום. מי זה? חום גזר. רגע, מערת המכפלה זה לא מקום קבורת האבות, או עד? שאלה כבר הסיפור הזה, די. לא חושב שיר בערב היום, די. חברים, אני אומר שני משפטים הפוכים באותה נשימה. כל הקברים הקדומים וכל ה... וכולי. אל תאמינו לאף שלט, אל תאמינו לאף מאמר, כולל לא למאמרים שלי. אל תאמינו לכל מה שאומרים, עד שתעשו בעצמכם את העבודה הקשה. תלכו לכל המקורות, תעברו על כל המקורות, תשקלו כל מקור ומקור וכולי וכולי, ותגיעו למסקנה האם מה שכתוב בשלט הוא נכון או לא נכון. ובאותה נשימה אני אומר, שלא תעיזו לבוא ולהגיד, השלט הזה, השלט הזה, עזוב, הוא לא קבור פה, הוא לא קבור פה, זה הסוסה, הבובה, ועוד כל מיני כאלה. זאת אומרת, יש דברים שיש לנו מקורות, יש דברים שהמקורות מסתדרים עם, יש דברים שההיגיון אומר, יש במהלך השנים עדויות של בני ברית ושל אינם בני ברית, ויש כאלה שאין לנו את זה בכלל. יוסף ורחל אחרונים, כך כתוב בפרשה, לא? כן, אחרון אחרון. קבר יוסף יושב על הפסוקים. משכם גנבנו לשם נחזה לראות את צאן אביהם בשכם, ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים קברו בשכם, בחלקת השדה וכשאני אוכל לרחלה בראשית, ויחן את פני העיר, ויחן את חלקת השדה. זאת אומרת, איך שאני לא שם, קבר יוסף הוא שם. הוויכוח היחיד, אם הוא קנה רק 4 על 4, או 40 על 40, או שהוא קנה את כל גריזים בעבד. אבל זה שם. קבר רחל, איך שלא תשים את זה, זה לא שם. זה לא שם. אז חגי בן ארצי צודק. קבר רחל, איפה שתיקחו את כל הזה, זה לא שם. אל תגידו לי, זה יתקדש כי עם ישראל בוכה שם. ברור שזה יתקדש כי עם ישראל בוכה שם, אבל רחל אמנו לא קבורה שם. אתם רוצים את הפסוקים? בבקשה. ויקרא יעקב את שם המקום ההוא וכולי אשר הנעלה מעיניו אלוהים, לא בפרשת ויצא, עכשיו בוישלח, בית אל. ויסעו, נפלח, לא? הפסוק הקודם נגמר במילים בית אל. הפסוק הבא מתחיל, ויסעו מבית אל. אני לא יכול להגיד על התורה ששתי מילים מיותרות, אבל זה מיותר. ואחרי זה בא הסיפור של לידת בנימין, בסוגריים גם מותה של רחל וקבורתה. אבל החשוב הוא לידת בנימין, היחיד שנולד בארץ. וסוף הסיפור הוא, וישא ישראל וית עולו מהלאה. למגדל עדר. מה זה הפסוק הזה? הוא לא מגיע למגדל עדר, הוא מגיע למגדל עדר והוא עובר את מגדל עדר הלאה. והפסוק אומר לי שהוא נקבר מהלאה למגדל עדר, חכי רגע. מה זה? אחד, מה זה מגדל עדר? שניים, איך הפרשה הזאת בנויה? אומר ספר מיכה, ואתה מגדל עדר, אופל, ממלכת לבת ירושלים. מגדל עדר, חברים, זה האופל, זה בית שני, האופל שעולה, שמאפיל, אם תרצו, מעיר דוד להר הבית. ומי שרוצה לטעון, שכננו, שמגדל עדר זה ספרותי, שיגיד שגם ירושלים זה ספרות. לא עובד.
קיצורו של דבר, אם אני מסתכל על הפסוקים, הפסוקים בכוח מכניסים את לדעת בנימין בנחלתו, לא סתם בארץ ישראל, כולם נולדו שם ולכן לא חשוב לי איפה. בנימין הוא היחיד שנולד בארץ ישראל בן, וישאו מבית אל בצפון על גבול אפרים, לבין וישא ישראל ויתו לו מעלה למגדל עדר שווה אופל בת ציון, גבול בנימין יהודה. ירמיהו מדבר על גלות שיוצאים מירושלים, ולאן הולכים? צפונה. צפונה! כן, אני יודע, פרופסור ליצור, האב. בסדר, זה מדרש. ולכן צריך לקחת כל נושא כזה, כל קבר כזה, כל זה. אני לא מכניס לארי. ארי, אין לי מה לעשות עם ארי. לא בעד ולא נגד. וכל אחד ואחד, כל מקום ומקום צריך לשקול אותו. אל תאמינו לשום דבר, כולל... מה יש לנו כאן? יוסף בן מתתיהו, כשהוא עושה את הרשימה של מה שהורדוס בנה, הסגנון הזה, לא מכניס שם את מערת המכפלה. אני לא אומר שזה לא הורדוס. אני אומר, חברים יקרים, צריך מקורות, אי אפשר להנפיץ ולהגיד. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן את האנדרטה הזאת שכוללת שני חלקים. חלק אחד זה הטיר הזה, עם השמות ועם המעבר הזה. חלק שני זה השבע נוכסן שמונה פירמידות. מה יש לנו? מי שדאג שכל העסק הזה יעמוד על הרגליים, כל האנדרטה הזאת תוקם, זה לא משרד הביטחון, היחידה להנצחת וכו' וכו', אלא זה יהודי בשם דוד שניר מהבית לבד. אף שליטה. לא היה לו כסף. ולכן האנדרטה פה היא מבטון חשוף, שהוא יצא אחרי שהוא לגייס כתרומות. כשהגעתי טוען אז, ואז עוד לא ידעתי שכל דבר צריך לצלם. בן של חלל. פה מגיבל 219. שווה בדיקה. שמה, שכתוב שניר ושניר? אולי זה היו חברים שלו, סליחה, חברים שלו. מבחינת הגיל... זהו, חברים שלו, חברים שלו, חברים שלו. זה לא שנבר? איך? זה לא שנבר? לא, שני וייס. דוד שניר וזאב צחור. ואז הוא מצליח לגייס כסף, ואני עומד איתו כאן ואומר, תשמע, אף אחד לא נתן, אף אחד לא תרם. אלה שתרמו, אז הצלחתי. מה עשינו כאן? עשינו קיר שמציין שאי אפשר לעבור הלאה. תקרא לזה גבול, תקרא לזה קו שביתת הנשק, תקרא לזה קו הפסקת האש, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אנחנו לא יכולים לעבור הלאה, אבל אנחנו לא מוותרים. יש פתח. ויש לנו איזה תקווה ויש לנו איזה חזון, זה הרי לפני ששת הימים. יש לנו איזה חזון והיינו רוצים לעבור את זה בארץ ישראל וכו' וכו'. סף סוגריים, רבותיי, במלחמת השחרור הגענו למידיה, הכפר, שלושה חיילים, אבל קיבלנו הוראה בקשר לחזור חזרה, ומכיוון שאנחנו ממושמעים חזרנו חזרה. כה אמר המפקד של השלושה שקוראים לו גנדי. מה, אנחנו פה מטר ממודיעין? מולדת החשמונאים, אנחנו לא...
אבל קיבלנו הוראה לחזור חזרה, חזרנו חזרה, והאזור הזה לא בשליטתנו היום. כפי שראינו. זה הוא לא אמר, אבל זה ראינו. יש קיר, אנחנו לא יכולים לעבור, אבל התקווה קיימת. יש את השמות וכו', יבוא היום. זה לכיוון ההוא, כי למעשה קו הגבול כאן עושה איזה בטן. לכיוון מזרח, איפה שנמצא כפר מידיה, אולי, לאיפה, כפר מידיה קיים, אבל אולי זה מודיעין, לאיפה שנמצא תל הרס, אולי מודיעין וכו', הקמנו את השמונה פירמידות הזאת. למה שמונה? כי חנוכה זה שמונה. למה פירמידות? כי הסיפור של המצבה של החשמונאים היא שעושה, ספר חשמונאים. ספר חשמונאים. שבע פירמידות, שניים ועוד ארבע וכו'. נקודה אחת מעניינת, אני יכול להגיד לכם מה אמר לי אותו דוד שניר. הבטון הוא דומם והפירמידות הן דוממות. אבל אם בכל פירמידה אני עושה חתך כזה, אז הפירמידה כבר לא דומדת, לא דוממת, היא מדברת. אם ליד כל פירמידה למטה אני שם בסיס ותורן, ועליו אני שם או דגל או לפיד, לא נראה, לפיד, אז המנורות האלה, הפירמידות האלה, הן חיות והן נושמות והן מספרות את הסיפור. של פירמידות בגלל, שמונה בגלל, והכיוון בגלל. אגיד לכם את האמת, שעמדתי פה אז, אני מאוד התרגשתי, כי כמה כבר עולה הבטון החשוף הזה, אבל הרעיון הוא רעיון מאוד עמוק, שמציין גם פה וגם שם ומשלב את כל הדברים. יותר מאוחר, אחרי שנעשו פה כל מיני פקסים וכו' וכו' וכו', הגיע משרד הביטחון ופרץ את חסותו נקרא לפיכך על הסיפור. למה כאן? למה כאן? זה כי שם יש שתי שורות של קברים. יוסי, 300 שנה מאוחר לחשמונאים? שם, על קובור אליהוד. שהערבים קוראים לזה קובור אליהוד. קובור אליהוד, מידיה, אחד ועוד אחד זה שניים, דברות המכבים, זה לא כל כך מתאים, זה לא חשוב, אבל מאז חנוכה 1908, ועוד לא בדקתי אם זה... מה התאריך העברי באותו חנוכה, עם ישראל... Oh.
מתועד שזה נקרא קובר יהוד, האם זה מתועד עוד ב-PF 1870, או שזה מתועד רק כתשובה לשאלה של המורה להתעמלות? או בעקבות הביקורים של המורה להתעמלות. או בעקבות, אני לוקח את הנקודה הקדומה ביותר. זאת אומרת, אני לא יודע ממתי, כי אני אספר סיפור. נדמה לי שזה הנרי בייקר טריסטרם 1839, אבל יכול להיות שזה, אני טועה. ה-PF, מה? לא כתוב. לא. זה הטכניקה. נדמה לי שזה טריסטרם, יכול להיות שאני טועה. הולך עם עוד כמה חברים בדרך לשילה. ואז הם מתעכבים בכפרון קטן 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 שנקרא טורמוס איה. היום זה כפר גדול, עם המון בתים של חבר'ה שגרים בדרום אמריקה ובנו בתים שם. מי שנוסע בכביש הראשי רואה שהחלונות, שהתריסים מוגפים ושאין כביסה ואין מכוניות ליד הבתים. בתים להשקעה, מה שנקרא. בצורה של דבר, שווייץ. אני מדבר על הכסבונת הקטנטנה של טורמסאיה. הוא עובר שם עם חבורתו, או הוא או לא הוא, זה, אם התבלבלתי עם מישהו אחר זה לא נורא. ואז הוא כותב את הסיפור הבא. הגענו לכפר טורמסאיה, מי שאירח אותנו שם הוא המוכתר, וישבנו אצלו באוהל שליד הבית, ודיברנו פה ודיברנו שם, והוא מספר לנו את הסיפור הבא. הכפר טורמסאיה היה נמצא בתוך עמק, העמק נקרא מרג' אל עיד או מרג' אל בנת, עמק החג או עמק הבנות, וזה בערך 3-4 קילומטר ליד שילה. רגע, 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 תעצור! אנחנו אומרים למוכתר ואנחנו כותבים בפי הערבים המקום נקרא מרדלין ומרדלין שפירושו כך וכו זה, וכנראה הכוונה היא לאירוע של בנות שילה וכו'. תביא תנ"ך, תביא תנ"ך, ואנחנו מצטטים את הקטע ההוא בתנ"ך, מה שכתוב, בנות שילה לחול במחולות וכו', והנה השם משתמר בפי הערבים. ועכשיו אנחנו נותנים למוכתר, שאמרנו לו רגע, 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 שימשיך לדבר, ואז הוא אומר, כך אמר המדריך הפרנג'י שעבר פה בשבוע שעבר. אז אני לא יודע ממתי זה נקרא קובר יהוד, ולכן אני חוזר ואני אומר שחשוב מאוד מאוד לבדוק כל מקור ממתי הוא. לי היה בראש שהג'יביוס הזה הוא צלבני, אתה אומר שלפני זה אני לא בודק אותך, אני מאמין לך וזה, וזה כדור. בצורה של דבר, מה יש לנו כאן? יש לנו קבר, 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 אמרנו שורה אחת ועוד שורה, אבנים גדולות וזה. סגנון הקברים הזה, הסגנון של ההנחה של הקברים, זאת אומרת, השורות האלה, החרסים, כמובן, נותן לנו את התקופה הרומית, אם אני לא טועה, אפילו רומי מאוחר. זה לוקח אותנו מהחשמונאים, התחלה, המרד, 160 לפני הספירה, לוקח אותנו 300 שנה מאוחר יותר, אולי אפילו 400 שנה מאוחר. זאת אומרת, זה לא. אבל זה בכלל לא משנה. מה שנקרא, אל תבלבל לנו את המוח עם עובדות. סיפור סיפור טוב. מאז עם ישראל בהמוניו, לצורותיו, למה שלא תרצו, מגיע הנה. הנה הלפיד של המכבייה, מי הזכיר את זה? הלפיד של המכבייה, מזליקים אותו פה. ברור לכם שזה חיקוי של, אבל אצלנו זה המקור, כן? כאן ורצים ומגיעים את זה לאצטדיון, שהיא מילה עברית שמופיעה במקורות. והסיפור מתגלגל כאן, ומכאן יש לנו את מודיעין ומודיעין עילית
וחשמונאים ולפיד ומנורה ומבוא מודיעין וחבל מודיעין, ויסלחו לי כל היישובים שקשורים לעניין שדילגתי עליהם, מתתיהו ומכבים רעות ושאר רכות, שזה כאן. אבל זה קברים של יהודים. הביאה הראשונה הייתה ב-32. יכול להיות שהם יהודים, אבל לא מהתקופה. למה יהודים? לא, תכלס. יכולים להיות יהודים, אבל לא מהתקופה. אולי זה הצאצאים של הנכדים של... לענייננו, רבותיי, מה שמחייב אותנו בסיפור של חנוכה, מה שבגללו אנחנו מדליקים נרות בשבוע הבא ביום ראשון בערב, הוא לא... מה שכתב עשר ממתתיהו, ולא מה שכתוב בספרי החשמונאים, ולא מה שאומר המורה להתעמלות או הרבי שם למעלה על הגבעה, ולא ולא ולא, אלא מה ש... אומרים חז"ל. ומה שאומרים חז"ל, הם מספרים את הסיפור כפי שאנחנו מכירים אותו מהמקורות שלנו. פתח סוגריים. וחז"ל היה חשוב הרעיון, פחות היה חשוב המקום. נקודה אחת שחייבים להתייחס אליה, וגם בה אני חושב שאני ככה אולי מתפרץ לדלת פתוחה, אבל אם יש כאלה שלא מכירים את זה, אז יהיה להם איזשהו חידור. גדליהו אלון כתב בשעתו מאמר, השכיחה האומה את זכר החשמונאים. הוא שואל שם שאלה טובה, איך זה שרב יהודה הנשיא כותב משנה, עורך את המשנה, עובר על מחזור החיים שלנו ועובר על מחזור השנה, ואין מסכת חנוכה? פסח, סוכות זה שבעה ימים, שבועות יש לו תשלומים כל שבעה, אבל חנוכה זה שמונה ימים, אין מסכת חנוכה. וכנראה שצריך לבוא ולהסביר שמכיוון שהחשמונאים היו כהנים, ומכיוון שלפי מה שעולה מהכתובים מי שצריך להיות מלך בישראל הוא משבט יהודה והוא לא משבט לוי, אז הם לקחו את הכהונה בכוח. בקיצור, הרמב"ן וואו שוטף אותם מלמעלה, עברו על מצוות הזקן ועברו על מצוות, ולכן כולם, רובם מתו. הרמב״ם דרך אגב, יש לו שיטה אחרת. הרמב״ם, כשהוא מתחיל לדבר על הלכות פסח, הוא ישר נכנס להלכות פסח. כשהוא מדבר על הלכות סוכה, נכנס ישר להלכות סוכה. הוא מדבר על חנוכה, הוא מתחיל בהקדמה. הוא מספר את הסיפור, וסוף הסיפור הוא וחזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה עד החורבן השני. עכשיו כל מי שלומד רמב״ם עובד וזה שואל שאלה, סליחה רבנו הנשר הגדול, כל מקום הזה מתחיל בזה, פתאום פה אתה מתחיל לספר סיפורים? אני חושב שזאת התשובה, אבל לפני שאני נותן את זאת התשובה, בואו נדייק רגע ברמב״ם. הרמב״ם כשהוא מדבר על הסיפור של המרד החשמונאי, תיאור המקדש וכו', אומר וחזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה. יתר על 200 שנה מאז החשמונאים זה דבר שכולל בתוכו את הנציבים הרומיים שלפני הורדוס, את הורדוס שהרג את כל החכמים, שנשאר אחד, ואז הוא סגר לו את העיניים עם אור של קיפוד כשהקוצים פנימה, וזה כולל את הנציבים הרומיים שאחרי הורדוס. לגבי הרמב״ם, כל עוד דגל ישראל במרכאות, דגל ישראל של אז, מתנוסס מעל בית המקדש המתואר, זה חזרה מלכות ישראל. צריך כתפיים רחבות מאוד בשביל להסכים להגדרה הזאת, אבל זה הרמב״ם. הרמב״ם שיש לו כתפיים לא צרות יותר, אלא ועמד מול כמה גויים ויהודים מומרים, הרמב״ם נותן מלחמה רצינית מאוד מול הרמב״ם.
אני חושב שזאת התשובה. לפני זאת התשובה, עוד משפט. ביקורים. מי שמביא ביקורים למקדש, מה צריך להגיד? וזה נקרא מקרא ביקורים. ארמי עובד אבי, כולנו מכירים את זה מליל הסדר. ליל הסדר יש לנו את הטקסט המקראי עם המדרשים. מי שמביא ביקורים אומר רק את מה שכתוב בתורה. אומרת המשנה, מעצרת ועד חג, מביא וקורא. מחג ועד חנוכה, מביא ואינו קורא. זאת אומרת, מעצרת, קרי, חג השבועות, עד חג, כוונה היא עד סוכות, מביא ביקורים וקורא, מקרא ביקורים. מחג, סוכות, ועד חנוכה, מביא את הביקורים ואינו קורא. המשנה לא מסבירה שם מה זה עצרת, המשנה לא מסבירה שם מה זה חג, המשנה לא מסבירה מה זה חנוכה, כי היא יוצאת מתוך הנקה שכולם יודעים מה זה עצרת, מה זה חג, מה זה חנוכה. למה אין מסכת חנוכה? ולמה הרמב"ם מתחיל בהקדמה, בסיפור, לדעתי? כי זה לא כתוב בתורה, כי זה לא כתוב בתנ"ך. יש לנו מסכת מגילה שעוסקת בפורים, כיפורים ובתוך התנ"ך. חנוכה לא בתנ"ך. ומכיוון שחנוכה לא בתנ"ך, רבי, רבי יהודה הנשיא, לא כותב מסכת חנוכה, ברור לו שכולם יודעים מה זה חנוכה, אבל הוא לא מייחד מסכת לחנוכה. ובגלל שזה לא כתוב בתנ"ך, הרמב״ם צריך לספר את הסיפור. בלי שהאומה החביאה, ולא מדברים על החשמונאים, ורבי יהודה הנשיא הרגיש לא נוח ודברים כאלה, לדעתי זה לא עובד. עברו 2,000 שנות, או ליתר דיוק 1,500 שנות, ובשומרות אפשר להגיד 3,000 שנות. בערך, וחזרנו לארצנו. חזרנו לארצנו, רבותיי, מה שקרה לציונות בהתחלה, היא רצתה מאוד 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 לייצר כאן יהודי חדש, שעומד על הרגליים, שמתפרנס מעבודתו, חקלאות וכו' וכו', ויודע להגן על עצמו, ולהישאר מחוברים למקורות. מחוברים למקורות, לא לגייר את כולם, לא להניח תפילין כל יום, אבל מחוברים למקורות. ולכן שאו ציונה נס בדגל, ומקימים את נס ציונה, וראשון לציון הנה אינם, ורחובות שברור שהיא לא במקום של רחובות הקדומה, וקיבוץ דביר. עזבו את המחקר, אנחנו נעשה מאוחר יותר, כשיהיה לנו זמן. דרך אגב, אף פעם העיתוי לא מתאים. אבל יש זמן למחקרים. ובמחקרים לאט לאט אתה מגלה כל מיני דברים. אז בסיבוב שעשינו היום, קודם כל עברנו את הגדר בתודה לצה"ל, והפרחים לצה"ל, וכו'. ועלינו שם על התל. וראינו מה שראינו, וזה נקודה אחת, ראינו את הנקודה השנייה, ראינו את הנקודה הזאת, ואני חושב שהצלחתי להעביר לא איפה מודיעין לא נמצאת, אלא איך צריך להתייחס לכל הנושאים האלה. זאת אומרת, איך לוקחים מקורות, איך עובדים עם המקורות בצורה כזאת ובצורה אחרת, כולל מה יש בשטח, איפה מודיעין, חכו למאמר. לפני שאנחנו עוברים לתקווה, או לרבי חנניה בן הקשיא. יש עניין להתפלל מלחמה ורחבה? אנחנו הולכים לרחבה, על המכונית אני אשים את העותקים שנשארו של החוברת, כמה חינם? יופי, ונתפלל שם מנחה. לצורך מנחה אני צריך חזן אשכנזי זריז.
אשכניזין יכול להביא זרים שם. יאללה, בואו. יאללה, בואו. יש לי מי שגר באופרה. אשרי. יש לי מי שגר באופרה. Bueno, ni pai, bro. Mamo. Thank you.